ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אליי, אנחנו בוובינר שווקים, היום יום חמישי, ה-13 לינואר 2022 אני יודע שחשוב לכם גם מדד תל אביב 35 ומדד הבנקים לאור העובדה שהוא כרגע ממש משך את זה או מתח את זה. בואו נסתכל איך הוא מתח את הבנקים זהו זה מה ששיערתי זה רק היום אוקיי? זה היום הוא הגיע ל... מי שאה אותי בני נכון? היום הוא הגיע למצב של TOT אתמול הוא לא היה שם זה שהוא הגיע לרצועה העליונה לא אומרת שהוא ב כי אפשר לראות שהאוביוסט לא הגיע היום זה ה-today or tomorrow זאת אומרת שאנחנו מדברים על TOT זה היה צריך לעבור או היום או מחר, ומחר אצלנו זר ושול. אז יכול להיות שבזר ושול אנחנו באמת נקבל את הסיבוב פרסה והוא לא באמת מתח את הקפיץ יותר מדי אלא פשוט הגיע אליו, זאת הנקודה שהוא הגיע אליו. ואם אני מסתכל על שלושת הממדים שלו, כן, אז אני רואה שגם איתי אותי, גם ביום איתי אותי וכמעט אה, בחודשי כנ"ל, וזה אה, אומר בצורה אה, אפשר להגיד די ברורה שמדד הבנקים לא רק שהגיע לישורת האחרונה אלא הוא כבר סגרו לו בזמן את הקיבול או את המנוע והוא ממשיך לעלות על כוח האנרציה, ואו-טו-טו הוא צריך לעשות את הסיבוב פרסה כשאני אומר או-טו-טו זה אומר תסתכלו, לא חסר הרבה כדי שהוא יהיה גם פה אם הוא ימשיך עוד, עוד כמה ימים כלפי מעלה למרות שאני לא מאמין לדעתי התיקון פה בבנקים מתחיל. אם התיקון בבנקים מתחיל, מן הסתם זה ישפיע רבות על תל אביב 35. בנקים ממש ממש באישורת האחרונה שלו לפני תיקון, וכשאני מדבר על תיקון אנחנו מדברים על תיקון אחד שהתגלה הקיצון, כרגע TOT בשבועי, אז אנחנו מדברים לפחות מספר שבועות של תיקון, זה יכול להיות תיקון בדשדוש, זה יכול להיות תיקון יורד, אבל תיקון, לא להמשיך מעבר למה שאנחנו רואים כרגע. זאת הזדמנות טובה מאוד לבחון את הפאוור, הנה ממש ככה מול עיניכם זה הולך ומתהווה, סך הכל אנחנו ראינו את זה גם פעמים קודמות, אבל יש פה גם לא מעט חברים חדשים שלא היו נוכחים בפעמים הקודמות, אז הנה זה אולי יכול להיות, יכולה להיות הזדמנות לראות את ההתנהגות, איך אנחנו רואים, והרבה מאוד זמן שלא ראינו מצב כזה על שלושת הממדים. לפחות, אני חושב, שנתיים שלא ראינו. בואו נראה את תל אביב 35. דרך אגב, בבנקים, אם אנחנו מסתכלים על ה-Value chart, אז אפשר לראות שיש לנו גם TOT, <עד> <עד> גם אדום על הווילוט שרק לו לא לבד יש הסתברות של uh, מעל 90% לעשות סיבוב פרסה וביחד עם ה-TOT זה כמעט בלתי נמנע לעשות את התיקון הזה אני כל הזמן אומר כמעט למה עדיין יש 10% סיכוי שעוד הוא יכול למתוח, למתוח את זה קדימה uh, ויש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה כשאנחנו מדברים נניח למי שסוחר על אופציות ואין לו אורח חיים ולא יכול לספוג עלייה נוספת אז זה בהחלט משמעותי ביותר כי אז נגיד הוא סוגר פוזיציה כתוצאה מכך שהוא רואה את תל אביב 35 עולה ולאחר מכן כן, אנחנו רואים את התל אביב 35 יורד והוא כבר בחוץ. בואו נראה את תל אביב 35 אז מרגע שהוא למעשה אפשר להגיד פרץ את האזור של ה-2015 שזה היה הסי הקודם, הפגיז למעלה באמת 60, שבמקומות צריך להבין גם שהנקודות פה זה רץ מהר מאוד ואני לא יכול שלא להימנע כל הזמן מעצם ההשוואה שפעם היינו סוחרים על מדד 300 וזה אומר על כל אחוז שהמדד היה עולה זה רק שלוש נקודות והיום כל אחוז זה עשרים נקודות זה, ו ולא ישנה כלום בשלוש נקודות כל נקודה זה מאה שקל וב-20 נקודות כל נקודה זה מאה שקל אבל האחוז שהיה אז כן למרות שזה אותו אחוז עדיין הבדל של שמיים וארץ ו... אני חושב שהיום קר נרחב מאוד שיכול לבוא להביא צוות פנומולניות רק בנושא הזה של האופציות למי שבאמת יודע אה, לסחור באופציות מצד שני זה יכול להירסק לגמרי אז אה, פשוט מדהים בואו נסתכל רגע מה קורה מבחינת שלושת הימדים. תראו, הנה. תראה לי 35 אכן על השבוי אה, בקיצון. שימו לב, בהכל הוא בקיצון. אוקיי? אז גם פה הוא בישורת האחרונה. מה זה אומר? זה אומר שגם תמר 35 וגם הבנקים בשלים לעשות תיקון שיארך מספר שבועות. עכשיו, מה יכול להביא לתיקון כזה של מספר שבועות? למשל, אה, התחלת ירידות בארצות הברית. זה גם יכול להיות... אה, מאוד משמעותי, ויכול לעזור נגיד במרכאות לתל אב 35 לעשות זאת, אבל גם אם אני לא מסתכל על שום דבר מבחוץ, אני לא יודע מה יכול לבוא ולהתרגש עלינו כדי באמת להוריד עכשיו את תל אב 35 שיעשה תיקון אולי אפילו לאזור ה-1750 כמו שאנחנו רואים פה על, על הגרף החודשי כשלב 4. היום, הבחק הוא 300 נקודות ואם אמרנו שכל אחוז זה 20 נקודות, אז אנחנו מדברים פה על סדר גודל של 15 אחוז. וואו, זה יכול להיות uh, משהו מאוד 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 רציני, צריך להיות באמת בחיית התרחשים. אני לא יודע מה, מה יכול להביא אותו לעשות את זה, אני לא אומר שהוא הולך לעשות 15 אחוזים, אבל אין ספק שגם הוא וגם הבנקים, שניהם ביחד נמצאים בקיצון. נכון, עדיין לא אותי, גם בבנקים לא אותי בחודשי. זה מה שמשאיר את הפתח לעשות עוד, עוד איזושהי עלייה, ובסופו של דבר יכול להיות גם משהו אחר, יכול להיות שהוא יתקן אה, שבועיים-שלושה, ידשדש, בינתיים המדדים בארצות הברית גם ירדו, ולאחר מכן יחזור לעלות כי זה ישתחרר וזה ישתחרר, וגם זה בסופו של דבר יקבל את השחרור שלו, נכון שהוא יהיה עדיין קרוב אה, לשיא, אבל עדיין יכול להמשיך ולהתקדם הלאה. אז במצב הנוכחי אין ספק שאני לא יכול להשקיע, לא בטרם 35 ולא בבנקים, זה, זה ברור לנו, כי אין אפשרות להשקיע כשאתה נמצא בפאור של מעל 70, על אחת כמה וכמה גם בשבועי וגם בחודשי